היסטרוסקופיה. איזה מילה מסובכת, היסטרוסקופיה. אתם יודעים כמה זמן לקח לי ללמוד להגיד אותה? היסטר בלועזית זה רחם, וסקופיה זה תהליך ניתוחי. היסטרוסקופיה ניתוחית זה בעצם בדיקה שעושים לנשים, ועכשיו דיברתי עם אישה שאני לא מגזימה, היא אמרה 10 פעמים שעשו לה היסטרוסקופיה, ושתבינו שכל פעם זה תהליך ניתוחי מאוד מאוד מורכב לאישה. לרופא אולי פחות, אבל לאישה זה מאוד מורכב, ואני בשפה של רפואת הרחם, אני קוראת לזה פלישה לרחם. פלישה לרחם זה כאילו מישהו בא ונכנס לך ברבק לתוך הרחם. זה יכול לקרות במערכות יחסים אלימות, בכל מה שקשור למערכות יחסים וזה קשור לפפילומה. זה יכול לקרות דרך בדיקות רפואיות, זה יכול לקרות אפילו בוואטסאפ. אוקיי? שפרצו לך לרחם. כדי לרפא אישה כזאת שעברה הרבה מאוד תהליכים ניתוחיים, עכשיו זה לא משנה אם קראו לזה היסטרוסקופיה, או ניתוח לשרירן, או ניתוח לקטעת רחם, או שאיבה, או ציטוטק, כן, יש המון דברים בתוך הגינקולוגיה. מה שאני רואה לנגד עיניי שאישה מגיעה אליי לטיפול, אחרי שהיא עברה הרבה פלישות לרחם מסוג כזה, אני רוצה לרפא את הרחם שלה. אז איך אנחנו עושות את זה? קודם כל אנחנו עושות את זה ביחד. זה לא כמו שפעם היו באים אליי לדיקור, והייתי שמה את המחטים, ועושה קצת טווינה, ואני הייתי עושה את העבודה, ואת היית באה ומקבלת את הטיפול. ברפואת הרחם, זה לא עובד ככה. ברפואת הרחם אני המדריכה, ואני מלמדת אותך איך לעבור את הריפוי של הרחם, דרך 4 שלבים, בעזרת השם, ואת עובדת, אוקיי? ואת עושה את העבודה שאני מתאימה לך לעשות, וככה אנחנו בעצם מרפאות את הטראומות לצורך העניין מההיסטרוסקופיות. עכשיו את תגידי, אני לא בטראומה, לא היה לי שום בעיה, לא שמעתי אישה שאומרת שלא היה לה שום בעיה לעשות היסטרוסקופיה, אבל נגיד שתגידי את זה, ואין לך בעיה עם זה, לרחם שלך יש בעיה עם זה, וזה הסיבה שאולי הווסת שלך לא חזרה, או שהיא חזרה עם קרישי דם מאוד גדולים, אולי את לא מצליחה להיכנס להיריון, אולי יש לך פטריה בנרתיק, משהו משתנה במערכת, זה כמו שחלילה אחד הילדים חולה בבית. אז אני לא יכולה להגיד הכל בסדר בבית, הכל אותו דבר, הכל המערכת היחסים שלי עם שאר הילדים אותו דבר. לא, הם לא. למה? כי אני יותר מושקעת בילד שחולה. אז אותו דבר שהרחם עוברת סיוט שכזה, או הרבה שאיבות, ואי אפשר להגיד שהכל בסדר, כן? משהו כאילו קרה, משהו מטלטל קרה, ומה שאנחנו רוצות לעשות זה ריפוי של הרחם. אז זה 12 שבועות עם הליווי האישי שלי, אם זה מעניין אותך, תשאירי לי הודעה 050-3636-974.